שלום, כאן קרן נפגני עם k-mb.co.il. נתראה עכשיו פתיח. הרבה נשים שאלות אותי איך לצייר את קו האייליינר כך שהוא יהיה מדויק ויציב. כמו כל דבר אחר בחיים, גם ציור אייליינר דורש תרגול ומיומנות. אז עד שתשיגו את המיומנות הזאת, הכנתי לכן כמה טיפים שיקלו על העבודה. שנתחיל? אז אני מתחילה עם מברשת אלכסונית, מברשת גבות קוראים לה, ועם צללית שחורה, יבשה. בעצם אני מתחילה את האייליינר שלי על יבש. בשלב הראשון, אני תוחמת את הגבולות החיצוניים של האייליינר שלי, כך שהאייליינר שלי לא יפיל לי את העין, כמו שקורה לפעמים, ובעצם ייצור את הצורה המלוכסנת החתולית שאני רוצה ליצור. בעצם עשיתי לי שני סימנים שבעזרתם אני אדע איפה למשוך את האייליינר כלפי מעלה כדי שייצור לי את הצורה האלכסונית החתולית שאני רוצה. ומסרטטת את הקו העליון צמוד לקו הריסים. אני יוצאת קצת מהזווית של העין ומציירת ממש על קו הריסים, כך שהקו בעצם הוא כמעט בלתי נראה. אוקיי, בניתי לי את התשתית. עכשיו יש לי יותר ביטחון לעבור עם אייליינר אמיתי, כלומר ג'ליינר או צלית קרם עמידה, אייליינר נוזלי, כל אחת מה שהיא מעדיפה. אני מעדיפה את אייליינר ג'ל או צללית קרם עמידה שהיא עושה לי את העבודה, מחזיקה מעמד כל היום והיא מאוד מאוד נוחה לעבודה. אני מאבדת את החומר על גב היד כדי שיהיה לי נוח לעבוד איתו, ועכשיו אני עוברת עם צללית הקרם, הג'ל ליינר, על אותו קו שסרטטתי מקודם. אם אתן מרגישות שהאייליינר לא מספיק חד, אני אוהבת להשתמש בספוגית, ספוגית מייקאפ לחה, ופשוט לחדד את האייליינר שלי. אני מתחילה ככה בזווית ומותחת כלפי מעלה. ואז אם יש לי איזשהם שאריות, אני פשוט מוחקת אותן ויוצרת זווית יותר חדה כמו שאני בעצם רוצה. זהו. אם אתן רוצות לעבות את האייליינר, להעריך אותו, אתן פשוט עוברות על אותו קו וכל פעם מעט עולות מעל קו הריסים. חשוב מאוד לעיניים שקועות לא לעשות את הקו עבה מדי כדי שלא יסתיר את כל האף-אף, ובעיניים קרובות לא לקרב את הקו פנימה עד הסוף כדי לא ליצור תחושה של עיניים קרובות יותר. זהו, קיבלתם את הקו האייליינר שרציתן, מקווה שנהנתן. שמי קרן נדגני, תודה ונתראה.